אל תדאג, בחיים הם לא יעלו עלינו. המשטרה בטח תחשוב שזה העולם התחתון עשה או משהו. גם כך הוא היה מסובך מעל הראש. שלא השארת שום סימן? בטוח, אני מכר לך. לא יודעת, אני פוחדת, אני בכל זאת, אתה יודע, אנחנו רצחנו כרגע את בעלי. מישהו פה מתחרט או משהו? לא, אני נראית לך מתחרטת? לא. Seven,